النهارده. نيم حبيبه حماده. ואחריהם גל נוסף של חמושים שרצים ברגל, שזה לוחמי ספר, לא נוח בבלואר. יום מחבלים באותו מקום, חברי כיתת כהנות, אתה מחבלים 10 הרוגים פה, 3 הרוגים פה. אז אני מבקש ממך לא לסיים עד שאנחנו לא מוצאים פתרון לביטחון שלנו. תודה. תודה לך. ארז. אתה מרוק, מוכנים. מוכנים. מוכנים כולם? כן.